שימו לב. הדבר הכי חשוב, הכי חשוב שיש, אוקיי? של 90%, בעצם זה 90% מהלחימה שלנו, אוקיי? זה אנשי הצוות שלנו. זה האמון שלנו באנשי הצוות והאמון של הצוות בנו, בסדר? זה הכי חשוב. שם בעצם נמדד הכל. נמדד הכל, ודרך זה אתם מגיעים לתוצאה הטובה ביותר שאתם יכולים להגיע אליה, שזה בעצם שוב פעם מה שאמרנו, התוצאות. אתם זוכרים את אפרת מהסרטון הקודם? אירוע, אסטרטגיה, פעולה, פרשנות, רגש ותוצאה. אתם זוכרים את זה? יופי. אז אותו דבר פה. בדיוק אותו דבר פה. 90% מהעניין, אוקיי? שלנו, זה התקשורת שלנו עם אנשי הצוות שלנו, זה האמון שיש לנו בדרך, זה האמון שיש לנו מול אנשי הצוות שלנו, זה האמון של אנשי הצוות שלנו, בנו, ביכולות שלנו, ברצף הטיפולי שלנו, בלחימה שלנו. אני יודעת שזה לא פשוט, אני יודעת, אני עוברת את זה יום יום, אני חיה את זה ביום יום, אני חיה את זה 41 שנה, אני יכולה לספר לכם כמה זה לא פשוט, אוקיי? אבל, זה לא פשוט, אבל, אנחנו חייבים לשמור על הרצף טיפולי, זה חייב לקרות. מהסיבה הפשוטה שהבריאות שלנו ואיכות החיים שלנו תלויה בזה, אוקיי? אנשי הצוות יכולים לעשות הכל, אבל הם לא קוסמים. הם לא יכולים לעשות את הטיפול במקומנו, הם לא יכולים לשמור על רצף טיפולי במקומנו, הם לא יכולים להזכיר או לנדנד לנו לבוא למרפאות או משהו כזה. לא, זה לא. זה התפקיד שלנו כלוחמים, להיות על זה, אוקיי? ולכן, כשאתם מגיעים למרפאה, או שאתם מגיעים לרופא שעוקב אחריכם כבר תקופה, אוקיי? בסוף, אחרי שדנתם על האסטרטגיה, ואחרי שדנתם על הטיפול, ואחרי שקיבלתם את כל ההמלצות שלו, ואחרי שהבנתם, מאוד מאוד חשוב, אוקיי? להבין לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו הולכים לעשות, מה התהליך, כמה זמן זה ייקח, ועוד, ולשאול את כל השאלות, באמת. תכינו לכם דף שאלות לפני שאתם מגיעים למרפאה. זה דבר שכאילו אני עושה בשוטף. יש לי מחברת מלאה בשאלות, מחולקת לפי נושאים, וכל פעם שאני מגיעה לאיזשהו רופא, אני פותחת את המחברת בנושא שקשורה אליו, ופשוט מתחילה להמטיר שאלות, אוקיי? עד שאני לא מבינה את כל המערכת, אני לא מקבלת תשובות לכל השאלות האלה, אני פשוט מתעקשת לקבל את התשובות, סבבה? אז זה גם כן דבר שאתם חייבים לעשות, אתם פשוט חייבים לעשות, בתור לוחמים. כי התשובות האלה הם קודם כל לפני שאנחנו הולכים לפעולה, הם מרגיעים לכם גם את הנפש, ואתם גם במוח יודעים מה השלב הבא שלכם, מה אתם אמורים לעשות, מה קורה במקרה חירום, מה אתם עושים בחירום. סתם דוגמה, דברים יכולים לקרות, גם בבית. גם כשאנחנו בבית ולא במסגרת של בית חולים, דברים יכולים לקרות. מתי אני פונה למיון? מה זה דבר שיכול לקרות ולהחשיד אותי, ואז אני צריכה לפנות לטיפול? איזה תרופות אני צריכה לקחת? מה הזמנים? ואז להוריד אפליקציה של תרופות כדי שתזכיר לכם לקחת. הקישור לאפליקציה תהיה פה למטה, זה לא אפליקציה שלי, אוקיי? אני משתמשת בה ואני ממליצה עליה בחום. סייף מדיקל, אוקיי? יהיה לזה קישור למטה, יש את זה גם בגוגל, גם באנדרואיד, גם באפל, יש את זה בכל הטלפונים. אתם מכניסים שם את התרופות שלכם וזה עושה לכם תזכורות, זה מנדנד, יופי טופי. אז הנה עוד טיפ שקיבלתם.